שאלה 8, יש לנו כאן רכיבי שכר, העתקנו את הנתונים. כמובן, רכיבי השכר שנכנסים לקופת גמל, זה כל רכיבי השכר, חוץ משווי רכב, אז בואו נרשום אותם. 19,500, 105,000, עמלות שוטפות. סך הכל רכיבי השכר 20,605 שקלים. נבדוק את זה מול התקרה, התקרה עומדת על 37,040, נבחר את התוצאה הנמוכה. בשאלה נשאלנו מה תקרת ההפקדה לקופת הגמל. אז תקרת ההפקדה עומדת על 7.5% מהמשכורת הקובעת, במקרה הזה 20,605 כפול 7.5% שווה 1,545 שקלים. התשובה הנכונה היא תשובה ג'.